2,000 בכירים הגיעו היום לכנס השיווק של דה מרקר ופרו-מרקט כדי ללמוד קצת על השיווק של מחר. דיברנו עם כמה מהבכירים בכדי ללמוד מהם מה הם מתכננים למחר, איזה צעדים שיווקיים וכיצד הם מתכננים לשרוד ואפילו לצמוח מהמשבר הכלכלי. יורב, מה אתה אומר, מה נראה ב-2009? נמשיך לראות את כל האירועים הגדולים, ההפקות ענק של קוקה קולה, סלקום, אירועים במאות אלפי דולרים. אני חושב שכבר בחודשים האחרונים רוב האירועים אנחנו מנסים לשמור על צניעות ולא להיות רעבתנים ולא להוציא את העיניים, ולשם אני חושב ש-2009 תלך. מה את חושבת שיהיה המקום של פרסום במשבר שצפוי לנו ב-2009? כבר אמרתי ואני אחזור ואומר שאני חושבת שככל שהאילוצים רבים יותר אתה נדרש להיות יצירתי יותר. אני חושבת שב-2009 נהיה יצירתיים יותר. אולי אנחנו כענף פרסום בכלל נצא קצת מהנמנמת, מהדברים הסטנדרטיים והקונבנציונליים שעשינו, ונעשה דברים אחרים שאני משוכנעת שיעבדו. צריך כולנו לעשות עבודה חכמה ומאומצת, יכול להיות יותר מתוחכמת, יותר שונה, פחות דברים שהם קונטרול C, קונטרול V. אז בעצם עכשיו אתם אומרים ללקוחות שלכם, אנחנו נמצא לכם דרך לצמצם את היקפי הפרסום, או שאתם אומרים להם, עכשיו זה בדיוק הזמן לפרסם ולפעול במלוא הכוח? אתה צריך לזהות את ההזדמנויות, ובסך הכל בכאוס הנוראי הזה יש גם הזדמנויות. וללא מעט חברות יכולה באמת להיות פריצת דרך בשנה הזאת. אם הם ישכילו לנתח ולהבין באמת את ההזדמנויות, ולא לטמון את הראש, לחפון אותם בין הידיים ולהגיד אבוי, ובוא נוריד את הראש עד שהמבול הזה ייעלם. מה בשנה הבאה, איך תתייעלו, מה אתם מתכננים, קיצוצים, הקטנה של פעילויות שיווק, מה תעשו? אני מקווה שאני לא נאיבי, אבל אנחנו לא נקטין לא עלויות, לא שיווק ולא כוח אדם. אנחנו פותחים לפחות 4 סניפים שנה הבאה, מה שמגדיל את כוח האדם שלנו בלפחות 300 עובדים. גם לא רואה דרך בהקטנת הוצאות שיווק, בשביל להמשיך להכניס את האנשים פנימה. אנחנו פשוט נכניס אותם אחרת, דרך המועדון ודרך מבצעים. ההתייעלות תצטרך לעבור. מבצעים, זה מה שנראה שנה הבאה. הצרכן ייהנה שנה הבאה כמו שהוא נהנה עכשיו, ממחירים נמוכים משמעותית מאשר היו במשך השנה ובשנה שעברה. אנחנו נמשיך לראות השקות גדולות ב-2009, או שנראה אירועים יותר של שימור ופחות באמת לנסות דברים חדשים ולצאת להרפתקאות? אני מניח שנראה השקות. אני חושב שאנחנו נחשוב פעמיים, לפחות אצלנו, ואני מניח שאחרים יחשבו פעמיים לפני שהם משיקים משהו, כי כמובן הסיכון יותר גבוה. אז חלק מהשקות אולי יידחו לשנים מאוחרות יותר, אבל נראה. זה הכל תלוי באיך השנה הזאת תתפתח, ואני צופה שעוד היא תתפתח לכיוונים שאנחנו קשה לנו לצפות אותם היום. אחרי שדיברנו עם בחירי השיווק והפרסום המקומיים, הלכנו לשמוע את המומחה הבינלאומי. שלחנו את כתבת דה מרקר, איילה צורף, לדבר עם המומחה בשיווק והמרצה העיקרי של הכנס, מרטין לינסטרום. Hello Martin, how are you? Good, thank you. Can you tell us a bit about the most important conclusion of your research? Well, biology learned a lot. For example, that 85% of all the emotions you and I have is actually taking place in our subconscious part of the brain. We learned, for example, that subliminal advertising, so the whole idea about you being affected by ads and by messages which you're not even aware of in your conscious part of the brain, actually works and that it takes place every day. We also learned that the senses are incredibly powerful. Guess what? The sense of sound and the sense of smell are much more powerful than the sense of sight, which is really surprising. We learned that sponsorship doesn't work, that sex doesn't sell, and we learned that fear is going to be very prominent in everything. So we learned a lot from this amazing study. Okay, can you help us with one tip for advertising and marketing people to what to do in 2009 and what tip not to do? I think number one thing to do is to look at your existing investment. So, for example, sponsorships. I would probably kill most of the sponsorships you have right now. Not that it doesn't work, but the way most sponsorship is working today is really not functional. So what you have to look at is the sponsorship and how it's constructed. And there's some rules we developed now based on this biology project, which actually are very clear, which means at the end of the day you can cut a lot of cost away from it and make it work better. So that's advice number one. Advice number two is very simple. That is to kill
kill your logo. And I know that you're scared by hearing that, but what we learn now is that indirect communication is much more powerful than direct communication. So that means that in the future, just a sound or a color or a smell or whatever it is should tell the entire story of the brand. And if I can't see who you are without that logo, you have a problem. That means everything in your ads, everything in wherever you're doing something has to be so powerfully messaged that that logo doesn't need to be there. Now, I'm not saying you should delete the logo tomorrow, but I'm saying you should go through a process where you start to fade it away, because we know now today, because of the biology study, that in fact it's much more powerful without than with. Okay, and the one thing they shouldn't do at the 2009? I think the number one thing they shouldn't do is to cut the marketing budget. We know today that if you're cutting your marketing budget, you actually will disappear from the memory bank of consumers' brains. We know today, point number one, if you're cutting your prices and going on discount, is a disaster. It will take you 7 years to recover. Point number two is very interesting. That is, if you increase your marketing budget now, we also know that your brand equity will increase much more. And we can see that from the past, that every brand which have increased the brand equity also typically have increased the marketing budget through a crisis. Remember, everyone is cutting their budget right now. So you're smart if you're not doing it. That means you will get some value out of it.